פרשת השבוע, פרשה שמיני, השבת גם נקראת שבת פרה, על שם פסוקים שנקרא למפטיר. פרשת שמיני תשע"ט, נקדיש את השיעור לנשמת גרשון בן מרדכי חיים. אומרת התורה בתחילת הפרשה, והיא ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. ויאמר אל אהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת, ואי לעולה תמימים ואקרב לפני השם, בבני ישראל תדבר לאמור, קחו שעיר עזים לחטאת ועגל וחבש בני שנה תמימים לעולה, ושור ואי לשלמים לסבוח לפני השם, ומנחה בלולה בשמן, כי היום השם נראה עליכם. חז"ל הקדושים בתורת כהנים שואלים מה פירוש הדבר ויהי ביום השמיני. יום השמיני למה? אומרים חז"ל, זה אחד מן הכתובים שצריך לדרוש, אחד מן הפסוקים שקשה מאוד להבין את הפשט. נאמר כאן ויהי ביום השמיני, אין אנו יודעים אם שמיני למניין, אם שמיני לחודש. כשהוא אומר כי שבעת ימים ימלא את ידכם, הווה אומר שמיני למניין ולא שמיני לחודש. אומר המדרש, כתוב ויהי ביום השמיני, אנחנו לא יודעים ברור אם הכוונה לחטא בניסן או הכוונה לראש חודש ניסן. אבל היות וכתוב בפסוק הקודם, בפרשה הקודמת, כי שבעת ימים ימלא את ידכם, אז אחרי השבעה ימים האלה שהתחילו בכ"ג בחודש אדר, אחרי שבעה ימים הגיע ראש חודש, וזה הכוונה לויהי ביום השמיני. אומר רש"י, ויהי ביום השמיני שמיני למילואים, הוא ראש חודש ניסן, שהוקם המשכן בו ביום, ונטל 10 עטרות השנויות בסדר עולם. אומר השפתי חכמים שהפרשה שלנו מהווה המשך לפרשה הקודמת. כי בסוף הפרשה הקודמת אומר משה רבינו, לאהרון הכהן, ומפתח אוהל מועד לא תצאו שבעת ימים, עד יום מלאת ימי מילואיכם. כי שבעת ימים ימלא את ידכם, ופתח אוהל מועד תשבו יומם ולילה שבעת ימים, ושמרתם את משמרת השם ולא תמותו, כי כן צוויתי. ויעש אהרון ובניו את כל הדברים אשר ציווה השם ביד משה. אז אם הקדוש ברוך הוא מצווה אותם שבעה ימים לא לצאת מחוץ למשכן, אז למילא מובן ההמשך שכתוב ויהי ביום השמיני, אז זה ההמשך של השבעה ימים הללו. רק כהערה פותחת, ידוע לכולם מה שאומר המדרש תנחומה בפרשה. אומר המדרש תנחומה על הפסוק שומר מצווה לא ידע דבר רע. אומרים חז"ל, נאמר לאהרון ולבניו ומפתח אוהל מועד לא תצאו שבעת ימים. למה נאסר עליהם לצאת מפתח אוהל מועד שבעה ימים? אומר המדרש תנחומה, אמר הקדוש ברוך הוא למשה לצוות את אהרון ובניו לשבת שבעה. היו צריכים לשבת שבעה אהרון ובניו, והם לא יודעים על מה. אמר להם משה רבינו, אף אתם שמרו את ימי האבל עד שלא ייגע בכם. היו משמרים ולא היו יודעים על מה. יושבים שבעה ולא יודעים על מה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, תגיד להם, אסור להם לצאת מפתח האוהל, צריכים לשבת שבעה שבעה ימים, והם לא יודעים על מה לשבת שבעה, אף אחד לא מת. אז על מה יושבים שבעה? אבל זה מה שנצטוו, ובעצם הקדוש ברוך הוא רצה שאהרון ובניו ישבו שבעה עוד לפני שנדב ואביהו ימותו. אז זה פעם ראשונה בהיסטוריה שאדם ישב שבעה על עצמו. עוד לא היה דבר כזה שאדם ישב שבעה על עצמו. הפעם הראשונה, זה לא הפעם הראשונה שישבו שבעה לפני שמתו, זה כבר היה. הפעם הראשונה שישב אדם שבעה על עצמו היה כאן, וזאת למה? כי חז"ל שם במדרש אומרים שהקדוש ברוך הוא גם ישב שבעה עוד לפני האסון. איפה הוא ישב שבעה? אומרים חז"ל, שמר הקדוש ברוך הוא שבעת ימי האבלות עד שלא הביא את המבול. לפני שהקדוש ברוך הוא הביא מבול לעולם, הוא ישב שבעה. מאיפה אנחנו לומדים את זה? שנאמר ויהי לשבעת ימים ומהמבול היו על הארץ. אז הקדוש ברוך הוא ישב שבעה על העולם שבעה ימים לפני שבא המבול. אחרי שבעה ימים החל המבול. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, תגיד לאהרון,
כמו שאני ישבתי שבעה על העולם לפני שהחרבתי אותו, גם אתם תשבו שבעה קודם. אומרים חז"ל, וכן הוא אומר לאהרון ובניו, כשם שנתאבל הקדוש ברוך הוא על עולמו עד שלא הביא את המבול, אף אתם שמרו את ימי האבל עד שלא ייגע בכם. ומילא אהרון ובניו יושבים שבעה ולא יודעים על מה. רק למחרת היום, ויהי ביום השמיני, התבררה הטרגדיה. הקדוש ברוך הוא לקח את נדב ואביהו, ובעצם עם אהרון הכהן כבר לא יכול לשבת שבעה, כי באותו רגע שאהרון הכהן התמנה להיות כהן גדול, כהן גדול כידוע לכולם, לא מתאבל על שבעת הקרובים שלו, כי הוא נפרד מהמשפחה. באותו רגע שהוא נהיה כהן גדול, הוא נפרד מהמשפחה שלו, כמו שאומרת התורה, רק כהן אדיוט נטמא לשבעת הקרובים שלו, כהן גדול לא נטמא לשבעת הקרובים. אז הקדוש ברוך הוא נתן לאהרון הכהן לשבת שבעה עוד לפני שקרה האסון. זה מה שמופיע כאן בדברי חז"ל. אם ככה נוכל להבין של ויהי ביום השמיני, הכוונה ביום השמיני לאחר שבעת ימי האבלות, לאחר ששבעה ימים הם היו אבלים, נתן הקדוש ברוך הוא למשה רבינו לחנוך את המשכן במשך שבעה ימים, הם ישבו שבעה, וביום השמיני נכנס אהרון לעבודה, וכעבור כמה שעות קרה האסון שהסתלקו נדב ואביהו. ולכן פותחת התורה בלשון של צער, כתוב ויהי ביום השמיני. שואלים חז"ל, והלא כתוב בגמרא שהייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא ביום הזה כיום שנבראו בו שמיים וארץ? הקדוש ברוך הוא כל כך שמח ביום הזה שנחנך המשכן, הוא שמח בו כיום שהוא ברא שמיים וארץ, אז למה אתה פותח במילה ויהי? היה צריך להיות כתוב והיה, כי כל מקום שכתוב והיה לשון שמחה, כל מקום שכתוב ויהי לשון צער, אז למה אתה פותח ויהי? אומרים חז"ל, עכשיו תבין למה. כי ויהי ביום השמיני קרה האסון הנורא שמתו נדב ואביהו, והיות ונדב ואביהו השתלקו מן העולם, אז היה צער נורא עם כל השמחה שהייתה לקדוש ברוך הוא בזמן חנוכת המשכן, אבל הצער הנורא על פטירת נדב ואביהו העיב על השמחה שהייתה בעולם כעשיית המשכן. לפני שנדבר קצת על ענייני נדב ואביהו, שבנושא הזה אנחנו רוצים לעסוק היום בסייעתא דשמיא, הייתי רוצה לעמוד כמה דקות על השמחה הגדולה שהייתה לקדוש ברוך הוא ביום הזה. חז"ל הקדושים אומרים שיום חנוכת המשכן הייתה בחינה של בריאת העולם מחדש. העולם נברא מחדש, זו הייתה הבחינה. מאיפה אנחנו לומדים את זה? אומרים חז"ל, תנינן תמן, אומרים חז"ל במדרש רבה, במדבר רבה, פרשה י"ב, על ג' דברים העולם עומד, על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. ושלושתם זכרן משה בפסוק אחד. שלושם הזכיר אותם משה רבינו בפסוק אחד בשירת הים. נחית בחסדך עמזו גאלת, נהלת בעוזך אל נווה קודשך. אומרים חז"ל, נחית בחסדך עמזו גאלת, זה חסד. העולם עמד 26 דורות לפני קבלת התורה בחסד. לכן אנחנו אומרים בכל שבת, יש לנו 26 קטעים כי לעולם חסדו, כנגד 26 דורות שהעולם עמד בחסד. חוץ מזה, נעלת בעוזך, זהו תורה, כמו שנאמר, השם עוז לעמו ייתן. אחרי זה, אל נווה קודשך, זה בניין המשכן והמקדש, זה השלב הבא. אם כך, הפירוש הדבר, העולם עומד על שלושה דברים, משנה בתחילת מסכת אבות, שנתחיל בעזרת השם ללמוד אחרי פסח. אומרת המשנה, על שלושה דברים העולם עומד, על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. והעולם, אומרים חז"ל שם במדרש, עמד רק על שני עמודים. למה? כיוון שעמוד התורה ניתן לנו בחודש סיוון, אז ניתנה תורה. חסד היה לנו מבריאת העולם ועד מתן תורה. עד אז העולם עמד רק בחסד, תורה עוד לא היה. העולם המתין לקבלת התורה. בו' בסיוון עם ישראל קיבל תורה, קיבלנו רגל נוספת. עמוד של חסד היה מההתחלה, ואחרי זה הצטרף עמוד של תורה. אבל הטרקסקל, אומרים חז"ל, הכיסא היה רק של שתי רגליים. תורה וחסד, היה חסר רגל אחת. איזה רגל הייתה חסרה? הרגל של עבודה. באותו רגע שנחנך המשכן והתחילו לעשות את העבודה, אז הבניין הזה הושלם, אז העולם עכשיו עומד על שלושה דברים, אז הכיסא עומד על שלוש רגליים. לכך העולם הגיע לשלמותו. אומרים חז"ל שם במדרש, במדבר הבא, פרשה י"ג, ולכך כתיב להקים את המשכן. מה זה אומר המדרש? ויהי המקריב ביום הראשון, אמר רב שמואל בר אבא.
למה כתוב ויהי המקריב ביום הראשון נחשון בן עמינדב? מן היום הראשון שברא הקדוש ברוך הוא את העולם נתבע לגור עם בריאותיו בתחתונים. מהרגע שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם היה אז רצונו להשרות את שכינתו בתחתונים. ראה איך כתיב בבריאת יום ראשון, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. יום ראשון אינו אומר, לא כתוב בבריאת היום הראשון יום ראשון, אף על פי שביום השני כתוב ויהי ערב ויהי בוקר יום שני, אחרי זה כתוב ויהי ערב ויהי בוקר יום שלישי. אם אתה כותב ביום הראשון יום אחד, אז איך צריך להיות כתוב ביום השני יום שניים? איך צריך להיות כתוב ביום השלישי יום שלושה? אז למה אתה מתחיל יום אחד ואתה אחרי זה עובר ליום שני יום שלישי? אומר המדרש שעד שהקדוש ברוך הוא היה יחידי בעולמו נתאבה לדור עם בריאותיו בתחתונים ולא עשה כן, אלא כיוון שהוקם המשכן וישרה בו הקדוש ברוך הוא שכינתו ובאו הנשיאים והקריבו קורבן, אמר הקדוש ברוך הוא ייכתב שביום זה נברא העולם. לכן חז"ל אומרים שהייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא כיום שנבראו בו שמיים וארץ, כי חנוכת המשכן הייתה בריאת העולם. ולכן כתוב ויהי המקריב ביום הראשון נחשון בן עמינדב. ראשון הכוונה ליום הראשון של ששת ימי בראשית. ולמה הקדוש ברוך הוא לא השרה את שכינתו מההתחלה? למה היו צריכים לחכות עד שחנכו את המשכן? אומר המדרש, מלכות שמעוני, רמז חב זין, בתחילה היא הייתה עיקר שכינתו של הקדוש ברוך הוא בתחתונים. כיוון שחטא האדם הראשון, נסתלקה שכינתו לרקיע הראשון. הוא סילק את שכינתו לתחתונים ועלה לרקיע הראשון. עמד קין והרג את הבל, נסתלקה השכינה לרקיע השני. עמד דור אנוש, נסתלקה לרקיע השלישי. דור המבול נסתלקה לרקיע הרביעי, דור הפלגה לרקיע החמישי, אנשי סדום לרקיע השישי, המצרים לרקיע השביעי. אז הקדוש ברוך הוא כך העלה את שכינתו למעלה למעלה עד רקיע השביעי. אז מי הוריד אותו? אומרים חז"ל, כיוון שבא אברהם אבינו הוריד את שכינתו למטה. איך הורידו? אברהם הוריד אותו משבע לשש, יצחק משש לחמש, יעקב לארבע, אחרי זה לוי, כהת אמרם ומשה, דכתיב צדיקים ירשו ארץ. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא כאן החזיר את שכינתו לתחתונים בזכותו של משה רבינו. וכך אומר המדרש תנחומה, אמר רב שמואל בר נחמן, בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את העולם נתבע שיהיה לו דירה בתחתונים, כמו שיש לו בעליונים. ברא את האדם וציווה אותו ואמר לו, מכל עץ הגן אכול תאכל ומעץ הדעת הטוב והרע לא תאכל ממנו, ועבר על ציוויו של מקום. אמר הקדוש ברוך הוא, כך הייתי מתווה שיהיה לי דירה בתחתונים, כמו שיש לי בעליונים, ודבר אחד ציוויתי אותך ולא שמרת, צילק הקדוש ברוך הוא שכינתו לרקיע הראשון. מניין? דכתיבה, ישמעו את כל השם אלוקים מתהלך בגן, כיוון שעברו על ציוויו, צילק שכינתו לרקיע הראשון. עמד קין והרג להבל, מיד צילק שכינתו לרקיע השני. וכך ממשיך גם התנחומה. אמר הקדוש ברוך הוא, שבעה רקיעים בראתי, ועכשיו יש רשעים לעמוד בה, מה עשה? קיפל את כל הדורות הראשונים הרשעים, והעמיד לאברהם, כיוון שהעמיד לאברהם סיגל מעשים טובים, ירד הקדוש ברוך הוא מן רקיע השביעי לשישי. עמד יצחק, הוא פשט צווארו על גבי המזבח, ירד משישי לחמישי. עמד משה והורידה לארץ, שנאמר וירד השם על הר סיני, וכתיב באתי לגניח אותי כלה. עד כאן דברי התנחומה. רבותיי, ליקטנו קצת מדברי רבותינו על השמחה שהייתה לעולם, הקדוש ברוך הוא ירד וישרה את שכינתו שבת הבאה, ראש חודש ניסן, הוא היום הגדול של חנוכת המשכן, עם כל השמחה שהייתה לפני הקדוש ברוך הוא. באים חז"ל במדרש ואומרים, תדע לך, כשהקדוש ברוך הוא ציווה לעשות משכן, המשכן היה תבנית של העולם. בדיוק כמו שהקדוש ברוך הוא ציווה לברוא את העולם, הוא ציווה לברוא את המשכן. איפה מצאנו את זה? אומרים חז"ל, מה הייתה הדיברה הראשונה ביום הראשון? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אז דבר ראשון עשה הקדוש ברוך הוא שמיים. מה הוא עשה דבר ראשון במשכן? ועשית יריות עזים לאוהל. כמו שדבר ראשון כתוב בראשית ברא אלוקים את השמיים, כנגד זה ציווה הקדוש ברוך הוא לעשות יריות. ומה כתוב ביריות? כתוב ביום השני, אם מבדיל בין מים למים, עשה הקדוש ברוך הוא הבדלה בין הקודש ובין קודש הקודשים, והבדילה הפרוכת לכם בין הקודש ובין קודש הקודשים. ביום השלישי מה כתוב? ויקבעו המים מתחת השמיים
ובמשכן כתיב ועשית כיור נחושת וקנו נחושת לרוחצה. ברביעי יהיו מאורות ברקיע השמיים, ובמשכן ועשית מנורת זהב טהור. בחמישי ואוף יעופף על הארץ, ובמשכן והיו הקרובים פורסי כנפיים מלמעלה. בשישי נברא האדם, ובמשכן ואתה אקרב אליך את אהרון אחיך. בשביעי כתיב ויחל אלוקים ביום השביעי, ובמשכן כתיב ויהי ביום קלות משה להקים את המשכן. בשביעי כתיב ויקדש אותו, ובמשכן כתיב ויקדש אותו. או עד כאן דברי המדרש רבה בהרחבה גדולה על הגבלה בין בניית המשכן לבין בניית העולם. בא רבנו בחיי שם בפרשת פקודי וכותב רבנו בחיי פרק ל"ח פסוק כ"א, כותב רבנו בחיי השלמה לדברי המדרש, השלמה מאוד ארוכה, מאוד רחבה, לא נעתיק את הכל, אנחנו רק רוצים להוציא שורה אחת כדי ממנה להתחיל לבנות את השיעור. ונראה לי, כותב רבנו בחיי, כי מתוך הכלל הזה שלמדנו שיש הגבלה בין העולם לבין המשכן, נוכל לחדש ולהוציא קצת מן הפרטים. בוא נוסיף על הדברים שהמדרש לא מביא, אפשר להוסיף על זה תוספת. מה התוספת? והוא שמצאתי מן הנגדיים האלה, כי כשם שכתוב בבריאת העולם אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברם, מופיע במשכן אלה פקודי המשכן, משכן העדות. אותו משפט מתחיל באלה, גם בבריאת העולם, גם בבריאת המשכן. וכשם שנברא העולם בה, שנאמר אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברם, אל תקריא בהי ברם אלא בהברם, אותו דבר תמצא גם במשכן. מה תמצא במשכן? אומר רבינו בחיי, כמה פרשיות כתובות בתורה בנושא המשכן? חמש פרשיות. יש לך פרשת תרומה, תצווה, כי תישא ויקל פקודי. כמו שהוא ברא את העולם בה, הוא ברא גם את המשכן בה. איזה ה? חמש פרשיות. כמו שמצאת שהקדוש ברוך הוא חשב לפני שהוא ברא את העולם, אני לא נכנס רק לקטע הזה שכתוב בראשית ברא אלוקים בתחילה עלה במחשבה. גם ביום השישי בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון מופיע הסדר של בריאת אדם הראשון. אז איך מופיע שם? שעה ראשונה עלה במחשבה, שעה שנייה יצייץ עם מלאכי השרת, שעה שלישית קיבל ספרו. אז עם מה הוא התחיל? עם מחשבות. אומר רבנו בחיי, כמו שהקדוש ברוך הוא חשב כיצד לברוא את העולם, ככה נאמר במשכן לחשוב מחשבות. גם המשכן התחיל עם חשיבה איך עושים את זה. וכשם שהעולם נברא דרך נדבה, שנאמר עולם חסד ייבנה, קדוש ברוך הוא ברא אותו בחסד, גם המשכן נברא בנדבה, קדוש ברוך הוא לא כפה להביא תרומות, מאת כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי, זה נברא בנדבה וזה נברא בנדבה. וכשם שהזכיר אלוקים בכל מעשה, בראשית ברא אלוקים ויאמר אלוקים ויעש אלוקים ויער אלוקים, הכל אלוקים, ככה במשכן, למי שזוכר פרשת פקודי, יש לך על כל דבר ודבר, כאשר ציווה השם את משה על כל דבר. חוץ מזה הוא אומר, כמו שתמצא כמה פעמים מופיע אלוקים בעשיית העולם, בעשיית העולם מופיע 32 פעמים השם אלוקים, כך תמצא שבמשכן היו חכמי לב. מה זה חכמי לב? אנשים שידעו לכוון בלמד בית פעמים שכתוב אלוקים, ידעו איך לכוון עם זה את העולם. וכשם שהעולם נברא בשילוב מידת החסד ומידת הרחמים, שנאמר ביות עשות השם אלוקים ארץ ושמיים, יש לך תערובת של מה? של רחמים ביחד עם דין, ככה ציווה הקדוש ברוך הוא לעשות את המשכן בתערובת של חסד ודין. איפה מצאת? מי שעשה את המשכן, מי הוא היה? בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה. יהודה, אם תוציא לו את הדלת, איזה שם תמצא שם? י"ק ו"ק, זה שם של רחמים. ואיתו אוליה בן אחי שמח למטה דן. דן מה זה? זה דין. מאיפה זה יוצא? מאיזה שם? אומר רבנו בחיי, מא' ד' נ' י', האמצע של א' ד' נ' י', זה דין. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא שילב שני אנשים שעשו את המשכן, חסד ביחד עם דין. וכשם שבריאת העולם לא דוחה שבת, כך בריאת המשכן לא דוחה שבת. וכשם שבבריאת העולם נקרא הקדוש ברוך הוא בשם שין ד' י', למה? מי שאמר לעולמו די, הוא נקרא בשם שין ד' י', אותו דבר הוא גם נקרא בשם שין ד' י'. מתי? בשעה שהקדוש ברוך הוא, בשעה שמשה הביא את התרומות למלאכת המשכן, כתוב והמלאכה הייתה דיים, גם כן די. וכשם
שבריאת העולם היו שבעת ימי בראשית, כן, במשכן תמצא שבעת ימי המילואים. אז אם ככה פירוש הדבר, עושה רבינו בחיה, לא אמרתי את הכל, חלק הגבלות בין המשכן לבין העולם. בא הכלי יקר בפרשת פקודי, פרק למתת, פסוק מ"ג, שואל הספר כלי יקר שאלה יפה, למה הקדוש ברוך הוא היה צריך לעשות משכן? אם הוא החליט להשרות את שכינתו, להשרות את שכינתו בעולם הזה, הרי בהתחלה לא היה פה משכן. הקדוש ברוך הוא היה בעולם הזה בלי משכן, אז למה צריך לעשות משכן? אם הקדוש ברוך הוא ברוך השם הוריד שכינתו לארץ במעמד הר סיני, וירד השם על הר סיני, אם הוא ירד, גמרנו, למה צריכים משכן? כותב רבינו הכלי יקר דבר נפלא, ואולי מטעם זה נעשה המשכן על תמונת העולם, לפי שקודם מתן תורה היה עולם כולו תוהו ובוהו. אף על פי שהיה עולם כולו, אבל ידוע לכולם שהקדוש ברוך הוא אמר, אם יקבלו את התורה טוב, אם לא אני מחזיר את העולם תוהו ובוהו, ועל ידי התורה יצא העולם מכלל תוהו ובוהו. אבל לאחר שעשו ישראל העגל ונשתברו הלוחות, חזר העולם לתוהו ובוהו, ושנתכפר להם אבון העגל, יצא העולם שנית מכלל תוהו ובוהו, והרי הוא כאילו היה נברא עולם שנית בזמן ההוא. על כן הסתוו אחר כפרת העגל לבנות בית בתבנית כל שלושת העולמות, לומר לך שחזר העולם כמו שהיה בתחילה קודם האבון. אם ככה נוכל בעזרת השם לומר איזשהו רעיון על פי זה, אם העולם נברא במה שכתוב אלה תולדות השמיים והארץ בהיברא, אתה יכול לומר שזה נחרב על ידי אל אלוהיך ישראל, וזה תוקן על ידי אלה פקודי המשכן. אז באותו משפט, על אותו רעיון, נברא העולם, נחרב העולם, ושוב תוקן העולם. אז במילה אלה מונח התיקון של העולם כולו. טוב, עד כאן הקדמה נפלאה שמסבירה לנו עד כמה הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא ביום הזה. כל רצונו היה שתהיה לו דירה בתחתונים. הגיע יום הנשגב, נקרא ראש חודש ניסן, היום השמיני, ועם ישראל נטל באותו יום 10 התורות השנויות בתורת כהנים, ודיברנו בעבר על 10 התורות האלה, אין לנו טעם לחזור על הדברים. וכאן אנחנו רוצים לשאול שאלה מאוד פשוטה. חז"ל אומרים שבשעה פסוק בתורה, לאחר שעם ישראל ראה במו עיניו כיצד יורדת אש מן השמיים ואוכלת את הקורבנות, מה אומרת התורה? וירונו ויפלו על פניהם. שמחה גדולה כזאת הייתה לפני הקדוש ברוך הוא, שמחה עם ישראל, וירונו, שמחה גדולה כזאת, ויפלו על פניהם. ומה קרה מיד אחרי זה? אומרת התורה, פרק י' פסוק א', ויקחו בני אהרון נדב ואביהו איש מחתתו, ויתנו בהם אש, וישימו עליה קטורת, ויקריבו לפני השם אש זרה, אשר לא ציווה אותם. ותצא אש מלפני השם, ותאכל אותם, וימותו לפני השם. ויאמר משה אל אהרון, הוא אשר דיבר השם לאמור, בקרובה יקדש, והפני כל העם מכבד, וידום אהרון. אלה הפסוקים שאנחנו בעזרת השם רוצים לעסוק בהם. רבותיי, הקדוש ברוך הוא יתברך שמו לעד, לא מעוניין להשבית שמחות אצל היהודים. הקדוש ברוך הוא אוהב כשיהודים עושים שמחות, הקדוש ברוך הוא אוהב שיהודים שמחים, הקדוש ברוך הוא עצמו מקור השמחה, עוז וחדווה ממקומו. הקדוש ברוך הוא לא אוהב להשבית שמחות, בעיקר שזה גם שמחה שלו, בוודאי שלא שמחה של כל עם ישראל. והנה ביום הזה קרה דבר נורא, ואתם רוצים לדעת עד כמה הקדוש ברוך הוא נזהר שלא להשבית שמחה, נקרא בעזרת השם שבוע הבא פרשת תזריע. אומרת התורה, כך כתוב בחז"ל, שבשעה שחתן רואה שיש לו, על היד משהו שנראה לו כמו צרת, הוא מגיע לכהן ואומר לו, סליחה אדון כהן, אתה יכול רגע להעיף מבט, אני רואה יש לי פה איזה פצע, תראה בבקשה אם זה צרת או לא צרת, תראה מה זה. הוא אומר לו, תגיד, למה אתה הולך עם שטריימל? הוא אומר לו, כי אני חתן. הוא אומר, אתה חתן? תלך הביתה, תגור זוג צעיר, הכל בסדר גמור, תבוא שבוע הבא במפורת יוסף, אני לא רואה נגעים לחתן. פעם שאלתי את הרב שטיימן, בשמחה שהייתה בפרשת תזריע, שאלתי אותו, איך חתן יכול לקבל צרעת? הרי חתן נמחלים לו כל האבונות, אז איך חטף צרעת כזה, השפרצה של לשון הרע, הכניס יום אחד אחרי החתונה, כבר יצא לו צרעת? אז הרב שטיימן אמר תשובה נפלאה, אחרי זה ראיתי שאמרו את זה לפניו, אבל הוא אמר ממש בהברקה של רגע. הוא אמר לי, ווס מיינשטה, אחסטה נאמר ביום כיפר. מה אתה חושב שחתונה זה כמו יותר מיום כיפור? יום כיפור מה כתוב? שעבירות שבן אדם למקום יום הכיפורים מחפר, עבירות שבן אדם לחברו יום הכיפורים לא מחפר. נו, אז מה אתה עושה? אם הוא דיבר על השוויגר קודם, חשבת שזה יתחתן, זה נגמר? זה לא נגמר.
העבירה הזאת ממשיכה. זה הוא לא אמר, זה אני אמרתי. טוב, רבותיי, צריך להיזהר בלשוני. טוב, מה שנוגע אלינו, פירוש דבר, זה לא מחפר על עוונות. מישהו אמר לי שאם רמז גם אומר את זה. טוב, רבותיי, חתן מגיע, לא רואים. ומה קורה אם החתן התחתן בזין בניסן? זין בניסן. ואז מתי הוא גומר את השבע ברכות? בליל הסדר. נו, אז הוא בא, תשמע, הוא כבר גמר את החתונה. הוא בא לכהן אחרי, באמצע חול המועד, אומר לו, אדון כהן, סליחה, אבל גאור השם, יצאתי מהחתונה. אומר לו, מה אתה רוצה? אומר, תעיף מבט מה זה? אומר, אדוני, עד אחרי פסח לא רואה שום דבר. תאכל גם אחרי פסח, עד שאתה לא גומר המופלטות, אל תבוא. אחרי מימונה תבוא. פירוש הדבר, שנותנים לחתן חופש. רבותיי, למה נותנים לו חופש? כי הקדוש ברוך הוא יתברך שמו, לא רוצה להשבית שמחות אצל יהודים. הוא רוצה שהיהודים יהיו בשמחה, והשמחה בעזרת השם תעלה ותפרח. אז למה הקדוש ברוך הוא כאן עשה דבר נורא, בנה את המשכן והחריב אותו בו ביום? למה אני אומר החריב אותו? כי כתוב בגמרא במסכת ראש השנה, שכולם מיתת צדיקים, למה? כשריפת בית אלוקינו. פירוש הדבר, פטירת צדיקים זה כמו שריפה של בית המקדש. אז הוא שמח שבית המקדש נברא והוא שרף אותו, הרג את נדב ואביהו. אתם יודעים מי זה נדב ואביהו? עד היום אנחנו מבקשים בזכותם. ביום כיפור כולנו בוכים, כך כתוב בזוהר. כל מאן דאושי דימין, מי שמוריד מעות ביום כיפור מובטח לו. כך אומר הזוהר, שלא ימותו בניו על פניו בחייו. רבותיי, אנשים כאלה גדולים היו רואים להנהגה אחרי מוישה רבינו. רבותיי, איך ייתכן דבר כזה שהקדוש ברוך הוא נתן כזאת מכה והכניס את עם ישראל לכזה מין אבלות נוראה ביום שהשמחה הכי גדולה, וירונו ויפלו על פניהם, ראו אש יורדת מן השמיים ואוכלת הקורבנות. על מה עשה השם ככה? למה הקדוש ברוך הוא עשה את העונש הזה? כדי להבין את הדברים, אני רוצה ברשותכם קצת להיכנס לתוך עומק העניין ולעמוד על כמה וכמה יסודות מבהילים. רבותיי, השאלה שאני שואל את עצמי, התורה אומרת שעם נדב ואביהו הביאו אש זרה אשר לא ציווה אותם. אבל אם תפתחו דברי חז"ל ברבא, בתנחומא, בשמעוני, תמצאו למעלה מעשר דעות מה היה שם. למעלה מעשר דעות. רש"י עצמו מביא את דברי חז"ל. על מה הם נענשו אש זרה? שנכנסו שטויי יין. ככה רש"י עצמו מביא, שטויי יין. לכאורה, הורו הלכה בפני משה רבם, אני חושב שגם זה מביא רש"י. רבותיי, כתוב בתורה בהקריבם אש זרה, ותראו כמה חז"ל לוקחים על האש זרה. דהיינו, שאש זרה זה לא כפשוטו, וחז"ל מחפשים מה זה אש זרה. אז הכלי יקר מסביר כל דבר בפני עצמו, איך זה נכנס בתוך האש זרה. אני לא מבין דבר אחד, חז"ל הקדושים מונים את העניין של פטירת נדב ואביהו, למה נכנסו שטויי יין? דעה נוספת אומרים חז"ל, שנכנסו בלי רחיצת ידיים ורגליים, נכנסו לעבודה בלי שרחצו את ידיהם ואת רגליהם. דעה נוספת אומרים חז"ל, נכנסו מחוסרי בגדים, נכנסו בלי מעיל. רבותיי, כל זה, הכל נכון, אולי אפשר להבין על מה הם מתו. למה? כי הם פגמו בתוך העבודה עצמה. לעשות את הדבר הזה, להיכנס לעבודה בלי בגדים, מחוסרי בגדים, זה בתוך העבודה עצמה, זה בתוך העבודה של בית המקדש. להיכנס בלי רחיצת ידיים ורגליים, זה בתוך העבודה עצמה. אז להיכנס פנימה שטויי יין, על אחת כמה וכמה, אף על פי שהתורה עדיין לא צוותה, אבל ההיגיון של הבן אדם אומר, מה, אתה נכנס שיקור לפני הקדוש ברוך הוא? לפני, מה? מה הם לא ידעו? אני לא יודע, אני אומר לך מה כתוב, אני אומר לך מה כתוב, הבנה, מה היה שם בדיוק, אנחנו מסתנים, מה חז"ל כותבים? אז נכנסו שטויי יין, אז חייל אומרים, זה לא שטויי יין. הפשט הוא שהם רצו להגיע לשמחה בעבודת השם, בעבר לזה, אז הם עשו פעולות חיצוניות, שזה נקרא שטויי יין. הרבה ביורי חז"ל, מה? תכף אנחנו נראה. כל זה כתוב בדברי רבותינו, כל זה קשור לעבודה עצמה. אם זה קשור לעבודה עצמה, אז איך אמר לי פעם הראש ישיבה בישיבה? אמר, נכון, לא מגיע להם שימותו, אבל מה עושה בן אדם שמכניס את הטקע בתוך החשמל? מה אתה עושה? מה הוא עושה? חוטף זרם, תגיד לו, אבל זה היה בלי כוונה. הם לא ידעו, למה יש? הכניסו יד בתוך החשמל, לא ידעו, כן ידעו, הכל בסדר גמור. באותו יום עשו מעשה, נגעו בתקע, קיבלו קצר ומתו. אם אתה אומר לי כך, איך אומרים, לא שזה מנחם אותי, אבל הקדוש ברוך הוא כך עשה וכך קרה, אתה אולי יכול להשיב את דעתך. אבל תפתחו חז"לים, חז"לים שלמים שחז"ל בכלל לא קושרים את זה למה שקרה באותו יום. אתה יודע למה הם מתו? תפתח את רש"י הקדוש בפרשת משפטים. מה אומר רש"י פרשת משפטים?
ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו. מה? עלו 74 אנשים, קיבלו כרטיסי כניסה למעמד הר סיני. מי היה שם? ואל משה אמר, עלה אליי, אתה ואהרון, נדב ואביהו, ו70 מזקני ישראל. הם קיבלו כרטיסי כניסה. אומרת התורה, ויחזו את האלוקים, ויאכלו וישתו, ונתחייבו מיתה על זה שיחזו את האלוקים ואכלו ושתו. נו, אמר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה להניש אותם עכשיו. למה לא רוצה להניש אותם עכשיו? כדי לא להשבית את השמחה של קבלת התורה. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר, עכשיו אני לא יעניש אותם, אני אחכה. עד מתי? עד חנוכת המשכן, אני ארוג אז את נדב ואביהו, ואת ה-70 זקנים מתי? במתוננים. אני אחכה אז, שם אני אתן את העונש שלהם. רבותה, אני לא מבין. הקדוש ברוך הוא לא רוצה להניש אותם בזמן קבלת התורה. למה? כי הוא לא רוצה להשבית את השמחה. אז יותר טוב להשבית את השמחה של חנוכת המשכן? זה יותר טוב? תיקח אותם מן העולם שבועיים אחרי קבלת התורה. תיקח אותם חצי שנה אחרי קבלת התורה. למה עכשיו? למה זה חייב להיות ביום חנוכת המשכן? למה? מה העניין בזה להרוג אותם בחנוכת המשכן? רבותיי, בא רבינו בחייה ונותן על זה תוספת. הוא אומר, לא, היה להם עונש אחר לגמרי. מה היה העונש? כותב רבינו בחייה, נדב ואביהו מתו משום שנקעו בהר סיני בשעת מתן תורה. הקדוש ברוך הוא אמר, אסור לגעת, ישמר לך. מנגוע בהר ונגוע בקצהו. למה? כי הרו יראו סכל יסכל, אם אתה תיגע תמות. אומר רבנו בחיי, כאשר היו מוזרים שלא לגוע בו, הוא מקרא מלא דיבר הכתוב, כל הנוגע בהר מות יומת, ולכן הם נגעו והיו חייבים איתה. אני לא הבנתי, זה קרה במעמד הר סיני, מה אתה מחכה לעכשיו? מה, לא מבין, אתה מחכה למעלה משנה מהמעמד הזה עד מתי שזה קורה? מה מונח? פחות משנה. מה מונח כאן בעניין הזה? רק הם נגעו. מה? רק הם נ לעלות, הוזמנו 74, אבל הם נגעו, מה לעשות? אתה שואל אותי, מה הפשע דבר? לא יודע, כך כותב רבנו בחי. טוב רבותיי, ממשיכים חז"ל ואומרים, יש לך, יש אומרים שלא היו להם נשים. לא היו נשים. רבותיי, למי שאין אישה חייב מיתה. בדרך כלל מי שיש לו אישה מת. לא, לא ככה. מי שאין לו אישה חייב מיתה. אני רוצה לשאול אתכם, שאלה פשוטה. רגע, בוא נראה, דבר ראשון, אדם שאין לו אישה חייב מיתה? לא. מי לא נשא אישה? בן עזאי התחתן והתגרש. אמרו לו, מה, אתה אומר שמי שלא מתחתן, מה איתו? הוא ממעט את הדמות, ממעט את הנפש, אז מה אתה עושה? אז הוא אמר, בעזרת השם יהיו על ידי אחרים, אני חשקה נפשי בתורה. הוא מת? לא. רבותיי, אתה רואה שלא מתים על הדבר הזה, נו, על שטע שלנו, אז מה אתה רוצה? על מה העונש הזה? בא הזוהר הקדוש, מה? מה יש? הוא ראה, מה, נפגע? הציץ ונפגע, כן. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה מאוד. מה העונש הזה שאין להם נשים? אז אולי בהמשך אנחנו נראה, אם יהיה לנו זמן, ניכנס את זה קצת יותר לעומק, אבל אין לנו עכשיו את הזמן להיכנס. מובן בזוהר הקדוש, כך ראיתי מביאים, שאדם שמקריב קורבנות צריך להיות נשוי. למרות שלכאורה אתה לא מוצא את זה, אתה לא מוצא את זה בהלכות של שולחן ערוך, אתה לא מוצא את זה, ברמב״ם לא כתוב שמי שמקריב קורבנות צריך להיות נשוי, אבל כך כותב הזוהר. כי אדם כי יקריב מכם, ומי שכך כותב הזוהר, להלכה לא נמצא ככה. טוב, אני בכל אופן לא מצאתי כך בהלכה. אדם כי יקריב מכם, ורק מי שנשוי נקרא אדם, נכון? כך כתוב, זכר ונקבה ברא אותם ויקרא שמם אדם, רק אז הוא נקרא אדם, ולכן הם לא נקראו בשם אדם. לכן אנחנו מברכים, דבר מעניין, למה מברכים תחת החופה יוצר האדם? איפה היו צריכים לברך יוצר האדם? בבית חולים מעייני הישועה. ברגע שמודיעים לך, נולד לך בן זכר, צריך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, יוצר האדם. מה אתה מברך שמה? תלוי, אם זה בן או בת, לא? תלוי, מה אתה מברך? אם זה בן, מה אתה מברך? הטוב והמטיב. אם זה בת, שהחיינו. נו, במקום ששם, תברך יוצר האדם. איפה אתה מברך יוצר האדם? תחת החופה. למה תחת החופה? התשובה, כיוון שהאדם הוא פלא גופה. ברגע שהוא מתחתן, הוא נהיה גוף שלם. אז אדם, זכר ונקבה ברא אותם, ויקרא שמם אדם. כשרגע הוא מתחבר עם אשתו, אז הוא נעשה אדם. נו. מה? חזקיהו, זה בגלל שחזקיהו עשה חשבון.
הוא עשה חשבון, הוא לא אמר חשקה נפשי בתורה, הוא אמר ראיתי שאת תמן הוא עשה חשבון, אז זה משהו אחר לגמרי. בן עזאי חשקה נפשו בתורה, לא בא אליו הנביא ואמר לו תיפרד מהעולם. טוב רבותיי, חד אמר לא היו להם בנים, בדרך כלל מי שלא מתחתן גם אין לו בנים, זה בדרך כלל, זה תורשתי, בכל אופן. הלאה, יש אומרים הורו הלכה בפני משה רבם, דבר נוסף אתה מוצא. יש אומרים היו מהלכים אחרי משה ואהרון ואומרים מתי ימותו שני זקנים הללו ואני ואתה נניג. רבותיי, הם אמרו את זה היום בבוקר? הם אמרו את זה היום? לא, אז למה אתה לא הורג אותם היום? תגיד באותו יום שהם אמרו את זה, תעניש אותם. לא הבנתי, מה רוצים מהם היום? פירוש הדבר שהיום חייב מישהו למות. היום חייב מישהו למות. מאיפה אני יודע? מאיפה אני יודע? כיוון שאומר לו משה רבינו לאהרון, יודע הייתי שיתקדש הבית או בי או בך. עכשיו שהם מתו, אני יודע שמה, שהם גדולים ממני וממך. תגידו, משה רבינו יש לו איזה עבירה? משה רבינו יש עבירה, אז למה צריך להתקדש בו? זאת אומרת שצריכים לעמוד בכל מצב, מישהו צריך למות היום. זה יכול להיות משה רבינו שאין לו עבירה, זה יכול להיות אהרון שיש לו עבירה, גם באהרון יתענף השם כמו שכתוב מאוד להשמידו, יכול להיות שזה בגלל זה, ורשי שם כותב על הפסוק והתפלל גם בעד אהרון, אומר רשי להשמידו זה כילוי בנים, כך אומר רשי, ואף על פי שעומד משה רבינו והתפלל בעדו, התפילה עשתה רק מחצה ומתו לו רק שתי בנים, בעצם כל הארבע היו צריכים למות. אז לא משה מת ולא אהרון מת, מתו נדב ואביהו. רבותיי, על מה? על מה? יש מפרשים אחרים ששואלים עוד שאלה. מי צריך למות? או משה או אהרון, למה מתו שניים? אם צריך למות או בי או בך, אז מי צריך למות? או משה או אהרון, למה אתה הורג גם את נדב וגם את אביהו? מה? התשובה היא פשוטה מאוד, כי אם אתה אומר שמי שלא נשוי, אז מה הוא? פלגה דגופה, כדי לקחת אחד שלם צריכים לקחת שניים, אז לכן צריכים לקחת אדם שלם, לוקחים שניים. אז אם היה הולך משה רבינו, אז הוא שלם, אם היה הולך אהרון, הוא שלם, אבל היות והם לא התחתנו, אז כל אחד נקרא פלגה דגופה, אז צריכים לקחת את שניהם כדי שיהיו גוף שלם. רבותיי, מה? בקרובה יקדש, אז הוא אמר או בי או בך, הוא לא אמר בקרובה שניים, הוא אמר אחד. רבותיי, אני רוצה להביא לכם מה שכתוב בספר שנקרא עיקרי הדת. עיקרי הדת זה ספר של חכם ספרדי, היה רב בפירנצה, פירנצה באיטליה, לפני 230 שנה, תו קוף נון א', כותב הספר עיקרי הדת בשם ספר שוט שדה הארץ. שדה הארץ זה מחבר הספר, קוראים לו רבי אברהם מיוחס. מיוחס זה שולשלת רבנים ממאות שנים. בקיצור, הוא חי בירושלים לפני 300 שנה, והוא כותב כך, חלק ג' יורה דעה סימן חב ב'. לא, זה ההלכה הזאת רק לספרדים רבותיי, אז אמי למה שאני אומר עכשיו, תבינו על מה מדובר, כי זה לספרדים וגם לא לכל הספרדים, לא כולם נוהגים את זה. רק נקריא את הדברים, כי זה לאשכנזים, זה לא שייך. לא יבזה אדם כבוד אביו, זה כבר שייך גם אצל אשכנזים, לא על זה אני מדבר. לא יבזה אדם כבוד אביו, ויקרא לבנו הראשון בשם חמיב ולבנו השני בשם אביו. כותב הספר עיקרי הדת שלא ייווצר מצב כזה, נולד לך בן ראשון, תקרא אותו על שם חמיכה. ידוע לכולם שיש מהספרדים שנוהגים לקרוא את שם האבא, את שם הסבא על התינוק שנולד, נולד לו נכד, קוראים אותו על שמו, הוא מקבל להיות צנדק, והוא גם קורא את הילד על שמו בן פורת יוסף. מה? בחיים, בחיי חיותו. ואחרי זה נולד הין השני, קוראים על שם חמיב, נולדת בת, על שם סבתא ראשונה, ואחרי זה, אחרי זה, על שם הסבתא השנייה. אומר הספר עיקרי הדת, קודם כל תקרא על שם אבא שלך ולא על שם חמיכה. כי אם אתה תקרא קודם כל על שם חמיכה, אתה מבזה את כבוד האב. וזאת למה? כי שמה לא יזכה לבן שני. מי אמר לך שיהיה לך עוד ילד? מי שהבטיח לך, אולי נולד לך בן אחד, ואחרי זה בעזרת השם 11 בנות. מי שהבטיח לך שיהיה כולם זכרים? מה קרה? היו כבר דברים כאלה מעולם. נו, אז מי אמר לך? דבר ראשון, תבטיח שהשם של אבא שלך יהיה. ואם אחרי זה יוולד לך בן, יהיה השם חמיכה. וחוץ מזה הוא אומר, ואף אם יזכה, נגיד שכן יזכה, בעזרת השם הוא רואה ברוח הקודש, ובעזרת השם ייצאו ממנו 10 בנים. גם הוא אומר, גם ככה אל תקרא על שם חמיכה ראשון, אלא על שם אביך. וכאן הוא אומר, פוק חזי, בוא ותראה. מה אירע לאהרון הכהן?
שקרא את שני בניו, ראשון על שם חמיב ושני על שם אביו, ומתו. מה קרה? הוא קרא לבן הראשון שלו בשם נדב, נכון? נדב, על שם מי? ויקח אהרון את אלישבע בת עמינדב. אז הבן הראשון הוא קרא לו נדב. הבן השני שנולד הוא קרא לו על שם אבא שלו. איך הוא קרא לו? אבי הוא, אבא שלי. ולפי שהקדים חמיב לאביו, מתו שניהם. שמעתם רבותיי? פחד אלוקים. עד כדי כך, טוב, לא נכנס לסוגיה ההלכתית הזאת, מותר, אסור, לכאורה, צריך לדעת מה אנחנו עושים עם העניין הזה, למי מגיע השם הראשון, יש על זה דעה סקנים מבעלי התוספות, והיא בכסיב בלידתה, יש שם הבעלי תספה שהשם הראשון מגיע לאישה, לא ניכנס עכשיו לסוגיה הזאת, פעם נעסוק בזה אולי בקריאת שמות, אני אתן את זה. שואל הספר, שוץ דה ארץ, ואם האישה מתעקשת, האישה אומרת, הילד הזה יקרא על שם אבא שלי, אם לא, אתה לא חוזר הביתה, הבנת? מה אתה עושה? אומר הספר, שדה הארץ, אתה נותן לו שתי שמות, אחד שם על שם אבא שלך, והשני על שם אבא חמיך. עד כאן הדברים. בפעם אחת, בברית אחת, היה שם כסח נורא והיום, ממש הלך תוצח, כמעט מכות רצח. הגיע הסנדק, שאל, מה קרה? אמרו לו, שמע, יש פה ויכוח בין ההורים שלה, בין החתן, בין האבא של הבן לאמא. מה קרה? איך יקראו לילד? מלחמת העולם השנייה, איך יקראו לילד? אומר, קרא לאבא של החתן, אומר לו, מה הסיפור? אבא של הילד, שאל, מה הסיפור? אמר, אני רוצה לקרוא לילד אברהם. נו, ומה היא רוצה? גם אברהם. אז מה הבלגן, הוא אומר? לא, השאלה, מה אני אכוון? ומה זאת אומרת, מה אתה תכוון? אני רוצה אברהם על שם הסבא שלי, היה צדיק גדול, רב גדול, הוציא הרבה ספרים. אני רוצה שהנשמה של הסבא שלי, הצדיק, ייכנס בילד. הסבא שלה היה נגר, היה מזה הסנדלר. כל הזמן הפה שלו עם מסמרים. אני צריך כזה בן עם מסמרים בפה. אני רוצה אותו תלמיד חכם. ואני רוצה, היא אומרת לי, לא תכוון על שם הסבא שלי, ואני אומר על שם סבא שלי, ועל זה ויכוח. אמר הרב, רבותיי תירגעו, אל תכוון על שום דבר, תכוון אברהם אבינו. ואנחנו נראה בעוד 25 שנה, אם יש לו גמרות בפה, יצא אבא שלך. אם אין לו מסמרים בפה, יצא אבא שלה. מה לשלרים עכשיו? נראה עוד 25 שנה, נראה מה יצא, הכל יהיה בסדר גמור רבותיי. פירוש הדבר, אומר לנו הספר שדה הארץ, תיזהר, בשעה שאתה נותן שמות, שלא לקרוא קודם כל שם חמיך לשני שם אביך, בגלל שנדב ואביהו השתלקו מן העולם, פחד אלוקים. רבותיי, מה זה קשור לחנוכת המשכן? למה צריכים למות בחנוכת המשכן? אם זאת הסיבה שיקרה להם מוות בהריסה, מה צריכים עכשיו? עכשיו, אחרי 20 שנה, הם היו בני 20. מה עכשיו אתה מתעורר? מה מונח כאן בכל העניין הזה? טוב, רבותיי, עד כאן הדברים. אנחנו בעזרת השם רוצים להיכנס לבאר את הדברים עד כמה שידנו משגת. מה? שהכל מצווה לשמוע בכל חכמים. ברוך אתה אדינו, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברי. רבותיי, כדי לבאר את הדברים, נפתח במשל של המגיד מדובנה, וממנו נגיע אל עיקרי הדברים. בא המגיד מדובנה כדרכו במשל, הזכרנו את זה לפני כמה שנים. אומר המגיד מדובנה, אם שולך המשל, למה הדבר דומה? היה מלך אחד שרצה לבנות עיר, עיר מה שנקרא, קוראים לזה היום אורבנית, אני חושב, זה השם שלו, עיר כזאת... ירוקים, ירוקים, נכון? כך קוראים לזה, ירוקים. הכל ירוק, דשא, ציפורים, ברבורים, טוקים, שיהיה מצב, מה שנקרא, גן עדן, גן עדן כזה בקטנה, יהיה לך בניינים, רק שלוש איזה דיירים בקומה, וכל דירה שלושה חדרים, דירת בוטיק, הכל ככה מתוכנן, כל דירה שלוש חדרים, שלושה חדרים עולה $3 מיליון, משהו מיוחד, זה עיר, לא נכנס שם מכוניות, שום דבר, נכנסים לעיר רק באישור, וכמו שבניינים בתל אביב, אתה לא נכנס לבניין בלי אישור של הזה, ככה לכנסו משהו מיוחד, מכוניות לא נכנסות, זה מתחת לאדמה, ויביאו אותך הביתה עם קרונות וקרוניות שנוסעות על חשמל, משהו מיוחד, והחשמל תת-קרקעי, משהו יוצא מן הכלל. נו, ברוך השם, חנסו החנוכת הבית, בנו אותה כמה שנים טובות, ברוך השם, עיר לתפארה, הכל בסדר גמור. נו, אחרי שהעיר נבנתה לתפארה, צריכים להביא גם רופאים לשם. צריכים להביא גם רופא, צריכים לבנות בית חולים. איזה בית חולים בונים? בונים בית חולים בומבוניירה, מה שנקרא, לא בית חולים עם שלושה אנשים בחדר, שאחד משתעל, מדביק את השני. יהיה כל אחד, חדר פרטי, בן בורת יוסף, חדר משוכלל, מאוד יפה, הכל יהיה מסודר לתפארה.
נו, חיפשו גם מנהל הבית חולים הזה. מנהל הבית חולים הזה צריך להיות מנהל, מה שנקרא, משהו מיוחד, אתה לא יכול להביא סתם מנהל. נו, הלכו לחפש איפה יש רופא מומחה, אמרו בבוסטון, יש רופא אחד זכה בפרס נובל לרפואה, משהו מיוחד, הוא ספציאליסט בינלאומי, הוא רק מסתכל על החולה, יודע להגיד מה יש לך. מסתכל, אומר לך מה המחלה, מה הסימפטומים, הכל, לא צריך בדיקות דם אפילו, רק בעיניים שלו. אם צריך רנטגן, הוא שם לך את היד על הראש, הוא אומר לך מה יש לך, שם על הלב, הוא MRI, הוא הכל, MRI, רנטגן, CT, הכל, הוא ספציאליסט, זה חיסכון עצום דבר כזה. נו, שלחו את שר הבריאות, לא יודע מי היה באותו זמן שר הבריאות, בקיצור, שלחו את שר הבריאות לבוסטון, הלכו להיפגש איתו, הוא אמר, הוא רוצה $500,000 לחודש. לא רע, $6 מיליון בשנה, כשהשנה לא מעוברת, בן פורת יוסף. $6 מיליון לשנה, סגרו איתו חוזה לשלוש שנים, עם אופציה להערכה בסייעתא דשמיא, פיין. הגיע הרופא, טיסה מיוחדת מבוסטון לאותה מדינה, ועשו לו קבלת פנים, בן פורת יוסף, שולחן גדול, נשיאות, כל השרים ועבדי המלך, וכולם שעובדים שם, שרים ושר הבריאות והמשטרה וכולם, המחוז, המפכ"ל, כן מכרזים, לא מכרזים, כולם היו שם, בקיצור, היה שם הכל והיה מסודר, הכל פיין. תוך כדי הדרשות של הקבלת פנים, תוך כדי הדרשות, אחד השרים לא הרגיש טוב. היה לב, הלב, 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 היד, הוא מתחיל להזיע, השם ירחם, ההתחלה של התקף לב, מיד צעקו הצולה, הגיעו הצולה, איחוד הצולה, ומאמבולנס ומחבש וכולם, מיד זרקו וכולם באו והשכיבו אותו על הרצפה והתחילו לעשות ושמו לו דופק ובדקו מוניטור והיה קיצר ראו שהאק"ג קופץ ככה משהו ונהיה ישר וקופץ וישר בקיצור, דוקטור, דוקטור, יש פה את המומחה מספר אחד מבוסטון מיד אמרו לו, דוקטור, יש התקף לב, הוא קופץ מהכיסא, מתחיל לעשות עיסוי פומפה, פומפה, פימפה, מכניס ימינה, שמאלה, מכניס עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם אחרי רבע שעה, אני מסתער להודיע כי הבחור הפך להיות זלזל זהו נגמר, מת, זכרונו לברכה, איננו, בינינו הבחור. מיד היה כל התקשורת, הלאו, מה הבאתם עלינו דוקטור, מה וחייך, זה יש לנו בארץ מזה בשפע. צריך להביא מבוסטון. יש פה מלא רופאים שיודעים להוציא לך את הנשמה עוד לפני שהתחלת. מה, צריך להביא מבוסטון מומחה מיוחד? מה, עבדתם עלינו? $6 מיליון ועוד בלי מכרז, ועוד היו חברים מתוך המכרז בתוך המכרז. בלגן שלם. בקיצור, הפכו את כל העניין מסביב לעניין. נו, למחרת, אחרי שנרגעו הרוחות, כבר היה לוויה והכל נגמר, הכל בסדר גמור, הרופא הופיע בתקשורת, אמר, רבותיי, אני מצטער מאוד שהוא נפטר, השר הנכבד, אבל למעשה אני מאוד שמח. שמח, אני לא יכול לומר, אבל זה טוב שזה קרה. למה? כי אתם כתבתם בעיתונים פה שמגיע הרופא, שכל מה שנאמר עליו, רופא חולים, מתיר אסורים, הוא מקיים אמונתו לשני עפר, מי חמוך בעל גבורות ומי דומה לך, את כל הברכה הראשונה הכנסתם שם בתוכו. אני לא רופא חולים ואני לא מרפא מחיי מתים, אני שום דבר, אני רופא רגיל. מתי אני מרפא? כשאנשים הולכים בקו שלי. מה זה בקו שלי? יאכלו מאכל בהמה, חסה וגזר, כל הדברים האלה שמחזקים את הגוף של האדם. יאכלו דברים בריאים, נבטים, כל מיני דברים כאלה, תירס, דברים טובים. אם יעשו מה שאני אומר, יעשו גם ג'וגינג, יעשו פעילות, ירוצו קצת על המסלול, בעזרת השם יהיו בריאים. מה אתם חושבים שאם אתם תאכלו כל יום בסעודה שלכם פרות, אתם תהיו בריאים? זה לא יעזור שום דבר. למייסי אומר, טוב שזה קרה, על ידי שזה קרה, אנשים יבינו שצריכים לעשות, תיזהר ונשמרתם מאוד על נפשותיכם. יופי, עד כאן המשל הנפלא של המגיד מדומנה, על הדרך לספר לכם סיפור, אולי סיפרתי את זה כבר פעם, אבל אם לא סיפרתי, כדאי לשמוע אותו. הרב גלינסקי סיפר פעם. שהזמינו אותו לחתונה, שבחתונה הזאת היו כל הראשי ישיבות שבדור. היה מיליונר גדול, תומך תורה, הוא עשה חתונה של הילד האחרון שלו ושלח לכל אחד כרטיס. מי שרוצה לבוא, מחכה לו כרטיס, הכל בסדר גמור. נו, מי לא בא? כרטיס. כל הראשי ישיבות, ראשי כוללים, כל מי שיש לו חצי כולל ערב, חצי כולל בוקר, כולל בסיקים, כולל לפני הבסיקים, כולל ויחול השמיים ואורץ וכל צבועם, כולם באו בן פורת יוסף. היה מלא מהוידו ועד כוש, כולם היו מלאים, מצד לצד, בן פורת יוסף. אומר רב גלינסקי, אני יושב שם, לידי הוציאו אחד מגולח. מגולח, יושב, הסתכלתי, מה זה, ראשי ובטח ישיבי אוניברסיטי משהו. אני שואל אותו, איזה ראש ישיבי? אתה אומר, לא, הוא לא ראש ישיבי, הוא היה מדקטר, הוא רופא. רופא, אני אומר לו, אז מה אתה יושב פה? פה זה כולם ראשי ישיבות, אומר, I don't know, לא יודע, אני יש לי כרטיס, this is my ticket, הוא אומר, זה הכרטיס, הנה זה המושב, כתוב עליו 270, זה המושב שלי, this is my seat, הכל בסדר גמור, לא יודע מה שם אותי פה, אני אברר את זה אחרי החתונה.
אומר רב גלינסקי, אני מכיר את המיליונר הזה, טיפש הוא לא. צריך להיות מחשבה מאחורה, מה הוא שם אותו פה? מה? כל החתונה זה מה שהעסיק אותי, ברוך השם, התעסקתי עם זה כל הזמן. אחרי שגמרתי להתעסק עם זה ברוך השם והכל מסודר, פתאום עלה לי הרעיון. חז"ל הקדושים בבבא מציע אומרים, עבדת אבי ועבדת רבו, מי קודם? עבודת רבו, למה? כי אביו מביאו לחיי העולם הזה, ורבו מביאו לחיי העולם הבא. נו, אז אמרתי לעצמי, אז כל השורות פה של הרבנים, מה זה? כולם ראשי ישיבות, אז מה הם עושים לתלמידים שלהם? מביאים אותם לחיי העולם הבא. מי שולח אותם לעולם הבא? אז הוא שם פה את הנציג של אלה ששולחים אותנו לשם. אז הוא אומר, שם פה את הרופא, כי הוא עוזר לכולם לבוא לעולם הבא, מה שיותר מהר. אז לכן הוא שם פה את הנציג שלהם, של אלה ששולחים אותנו לעולם הבא. לכן הוא שם שם את הרופא הזה. תוך כדי הדברים, אמר רב גלינסקי, עוד דבר, הוא שכב פעם בבית חולים. בקיצור, שכב בבית חולים, וזה רופא היה מאוד מסור אליו. ונגמר הטיפול, שאומר לו הרופא, תגיד, הרב גלינסקי, מוכן לשאול אותך שאלה? אומר, כן. תגיד לי, אומר, למה כתוב בחז"ל הטוב שברופאים לגיהנום? תגיד לי פעם אחת לתמיד, אני רוצה לדעת, מה אני כל כך רע? למה הטוב שברופאים לגיהנום? תסביר לי. אומר הרב גלינסקי, אני לא רוצה להסביר לך. אומר לו, למה הרב, לא טיפלתי בך בו? אומר, טיפלת בי טוב, אני לא רוצה להסביר לך. אומר לו, למה? כי אתה תיפגע, ואני לא רוצה לפגוע בך. אומר לו, אני לא אפגע. אומר, אבא, אני אומר לך, אתה תיפגע, עדיף שאני לא אענה לך. לא, לא אפגע, כן אפגע, לא אפגע, לא אפגע, כן אפגע. קיצר, לחץ, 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 אבל אתה יודע מה? אתה רוצה, אני אגיד לך, אני אומר לך, אתה תיפגע. תגיד, הרב. אומר הרב גלינסקי, מה כתוב בחז"ל? הטוב שברופאים לגיהנום. השאלה הזאת לא נוגעת אליך. אומר לו, למה? כי אתה לא טוב. יבוא מישהו שהוא טוב שברופאים, אני אעלה לו. לא נוגע אליך. הוא אומר, אני לא טוב. אומר, אמרת לך שתיפגע. אמרת לך שתיפגע, לכן לא רציתי לנעות לך מלכתחילה. טוב, רבותיי, נחזור בחזרה. אומר המגיד מדובנה. אומר המגיד מדובנה, תדע לך, שאמר הרופא, אדר רבה, טוב שמה? טוב שזה קרה בזמן הזה. למה? כי על ידי זה, מה קרה? כולם ישמרו על הכושר. יאכלו גר, רזה וגזר וכל הדברים ויהיו בריאים, ועל ידי זה בעזרת השם יאריכו ימים. מה זה נוגע אלינו? אומר המגיד מדובנה, ברגע שנברא משכן, ברגע שנברא בית מקדש, אנשים מתחילים לזלזל בעשיית עבירות. למה מתחילים לזלזל בעשיית עבירות? כי ברגע שאתה עושה עבירה, מה יש? אתה הולך לבית המקדש ואומר, מביא קורבן והכל בסדר גמור. היום שאתה עושה עבירה, אתה לא יודע איפה הקדוש ברוך הוא יעניש אותך באותו רגע, אז אתה כל הזמן חושש. אבל אם אתה אומר, יש לי בית מקדש, אני גר בירושלים, אני עושה עבירה, תמיד של שחר מחפר על עבירות של לילה, תמיד של בן ארבעים מחפר על עבירות של יום. בית מקדש נקרא בשם לבנון, ההר הטוב הזה בלבנון, שמה הוא עושה? מלבין חטאים של ישראל. לוקחים את השעיר ביום כיפור, ונשא השעיר את כל עוונותיו לערך גזירה, בפרשת יוסף, נגמר כיפור, הכל יתרת אפס, זירו, ברוך השם, לא רק בקוקה קולה, זירו, הכל זירו. אין עבירות, הכל בסדר גמור. אדם מרגיש משוחרר, הכל בסדר. אז מה אומרים? מרגישים את עצמם טוב לחטוא. אמר הקדוש ברוך הוא, תדע, אני חייב לתת מכה אחת בתחילת חנוכת המשכן, שאנשים לא יזלזלו בעשיית מצוות. בא הרב פינקוס בספר שלו וכותב דבר נורא. אומר הרב פינקוס, ידוע לכולם שבשעה שהקדוש ברוך הוא יחריב את בית המקדש, אמר הנביא, תדערו לכם, הקדוש ברוך הוא הולך להחריב את בית המקדש. מה אמרו לו עם ישראל? עם ישראל אמרו לו, היכל השם, היכל השם אימה. מה זה היכל השם, היכל השם אימה? אומר האלשיך הקדוש, אמרו עם ישראל הנביא, תדע לך, אל תהלך עלינו אימים, אל תביל אותנו. אתה אומר הקדוש ברוך הוא יחריב, הוא לא יחריב את בית המקדש. למה? כי זה בית שלו. איפה ראית בן אדם מחריב את הבית שלו? לא יכול להיות דבר כזה שהוא יחריב את הבית שלו. ומה קרה בסוף? אומר הפינקוס, תראה מה קרה. אבוי דזורי, גילו הרייש, פיחוס דומים, והנביא בא ואומר להם, רבותיי, זה לא ייגמר טוב. אני לא יודע, בסדר, תירגע, אל תביל אותנו, אל תלך עלינו אימים. היכל השם, היכל השם, מה הקדוש ברוך הוא? עוד לא מצאנו אחד שיחריב את הבית שלו. לא יהיה דבר כזה. מה קרה אחרי זה שנחרב הבית? אומר דוד המלך, מזמור לאסף, אלוקים באו גויים בנחלתך, תימו את היכל קודשך, שמו את ירושלים לאים. שואלים חז"ל בגמרא בקידושין, מזמור לאסף, קינה לאסף, מה? מזמור לאסף, באו גויים בנחלתך, שמו את ירושלים לאים, על מה אתה שר מזמור? אומרים חז"ל, מזמור שמה? אומרים את הגמרא בקידושין, שקילה הקדוש ברוך הוא זעמו על עצים ואבנים, ולא קילה את זעמו על עם ישראל.
במדרש מופיע נוסח קצת אחר. משל למלך, אומר המדרש, שעשה בית חופה לבנו, וסידה וקירה וצידה, ויצא בנו לתרבות רע. עשה חופה, ככנן חתונה, בסוף רחמון לניסן, הבן שלו ירד מן הדרך. מיד עלה המלך לחופה, שבר את החופה, שבר את הקנים, פירק את כל החופה. נטל פדגוג שלו, המחנך של הילד, לקח איבוב של קנים, לקח הסוסרה, אבוב, והתחיל לנגן. אמרו לו, תגיד, אתה בסדר? אתה. המלך שבר את החופה, ואתה יושב ומזמר, לוקח כלי, מתחיל לשיר. אמר להם, מזמר אני, שהפך חופה של בנו, ומה? לא שפך חמתו על בנו. לכן אמרו, מזמור לאסף. הקדוש ברוך הוא החריב את בית המקדש, ואתה יושב ומזמר? אמר להם, מזמר אני, ששפך חמתו על עצים ואבנים, ולא שפך חמתו על ישראל. שואל הרב פינקוס, תגיד, אתה מבין את המשל הזה? משל כזה אפשר להגיד על בן אדם, להבדיל. מה בן אדם? הוא בא לתת אגרוף לבן שלו, הוא היה בשיא עצבים, הבן שלו עשה מי יודע מה, הוא אומר, כן, תפוס אותו, אני אכניס לו מכות. הוא תופס אותו, והולך להכניס לו אגרוף, בסוף הבן שלו ברח, הוא אמר, יאללה, נשבור חלון במקום זה. מה, תגיד, זה נראה לך נורמלי? קדוש ברוך הוא כועס על עם ישראל, הוא אומר, לא, תהיה עצבים, אני אשבור את בית המקדש. זה נראה לך נורמטיבי? ודאי שהדברים לא כפשוטם. אלא מה? אומר הרב פינקוס, צריך להבין מה מונח כאן, וכדרכו בקודש הוא מביא משל. אומר הרב פינקוס, רבותיי, משל לצייר אחד, צייר אחד, צייר ציור חייו, לקח בד גדול ושם אותו על כאן והעמיד אותו בין הרים, משהו, הלך לצייר את ציור החיים שלו, עשה משהו פסטורלי, יוצא מן הכלל, עומד עם המכחול שלו ומצייר, רצויה את הפיניש, כדי לראות את התמונה אתה לא מסתכל מקרוב, איפה אתה מסתכל? לוקח מרחק אחורנית כדי לדפוק את התמונה בפרספקטיבה רחבה. הוא ניגש, מתחיל ללכת אחורה, יש לו שם חבר שלו, והוא לוקח עוד אחורה, עוד אחורה, עוד אחורה, עוד אחורה, מסתכל עם זה התמונה, והוא צועד אחורה כפסע בינו לבין תהום עמוקה. יש שם תהום, שימו נופל למטה, לא נשאר מנו כלום, כמו השעיר המשתלח, כלום לא נשאר מנו. והחבר שלו צועק לו, דוד! דוד! הוא לא שומע, הוא מסתכל עם המשקפיים שלו את הפרספקטיבה. הוא לא רואה כלום, ולוקח רוורס, הוא לוקח עוד רוורס, עוד רוורס, ועוד מעט לא נהיה שום דבר מדוד, הלך לאבדון. מה הוא עשה? לקח מבוטה וניפץ את התמונה, שבר אותו. מה עשית? הרסת לי את התמונה, מפעל חיים שלי, התמונה, זה מה? הרסת לי. אמר לו, הרסתי לך, קח רוורס, תסתכל מה יש מאחורה. תסתכל מאחורה את התהום, אומר, הרסתי אותך, הצלתי לך את החיים, שברתי את התמונה כדי להציל אותך. אומר הרב פינקוס, הקדוש ברוך הוא החריב את בית המקדש. למה? כי עם ישראל עמד לפני תהום, עוד מעט לא היה עם ישראל. למה? ושם הוא כותב משל יפהפה, רבותיי, דברים נוראים. כותב הרב פינקוס, רבותיי, מה קורה? רחמנא ליצלן, יהודי, ברוך השם, אכל סעודת שבת, חזר מהבית הכנסת, אכל סעודת שבת, ואכל חמינדה, ברוך השם, ואכל צ'ון, ברוך השם, והכל בסדר גמור, גמר את הצ'ון, שתה שתייה, יש אנשים שנוהגים לשתות קצת הרינג, מאחרי דגים, דג מלוח, לשתות קצת שנפס, קצת מה שנקרא יש, חריף, שותים, הוא נוהג לשתות כוסית של ויסקי, מפורט יוסף, גומר את החמין, שותה ויסקי, שתה כוס, מה שנקרא, גם ליתר ביטחון, לפני פסח, שתה שתי כוסות, חסה לדעת, אם זה לא ישפיע עליו, ארבע כוסות בליל הסדר, כבר שתה שתיים, נכנס למיטה ב-12, וברוך השם, מה שנקרא, הכל האוכל חמין בשבת חייב מיטה, ונכנס למיטה, וברוך השם ישן עד ארבע רסוף, הוא התעורר, הוא לא ידע איפה הוא נמצא ואיזה יום היום. משתכל סביב עיניים, שיהי סביב עינייך, הוא ראה כולם נקבצו באולך, הוא לא רואה כלום, הוא גם מסתובב לו הכל, והוא לא ידע איפה הוא ומה הוא ומה קרה לו ומה עובר עליו. הוא קם, דבר ראשון, מה הוא עושה? ניגש לאייפון לראות אם הגיעו שיחות. הוא ניגש, הוא לא דחה ששבת היום. הוא מסתכל, הוא רואה, יש לו הודעה מהברוקר שלו, מהבורסה, אומר, יש מניה שמתחילה לעלות, הוא חושב שכדאי להשקיע. הוא לא דוחר שזה שבת בכלל. לא דוחר, נותן לו הוראה, שואל לו, שבא, אומר לו, תקתיק, תיק, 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 עושה ככה, תיק, תיק, הוא אומר לו, בחדרה, יש לך 100,000 שקל בחשבון. נותן לו, זה הוראה, תקנה את המניה. קונה את המניה, בינתיים הוא סוגר את הטלפון, וחושב שזה יום חול בכלל. מתיישב בסלון, יוכלו לך מטבח לקחת משהו, פתאום הורא פלטה. אוי! שבס! השם ירחם, שבס! אוי בבוי, אוי בבוי, מה עשיתי, מה עשיתי? מה עכשיו הוא לא יכול להתקשר לא לקנות. זה כבר נסת לינק, זה כבר נקנה ברוך השם, הבורסה, המניה בפנים, מה הוא עושה עכשיו? נו, יצא שבת, הוא כולה היה סערורי, הלך לסעודה שלישית, הוא בכה בדמעות שליש, אמנם אסור לבכות בשבת, אבל הצער שהיה לו, מאכילו שבס היה נוחה והיום.
קיצור, מוצאי שבת, הוא בא הביתה, הוא היה אויזר זיך, היה ממש לחלון, הוא בכה בדמעות שליש, איך קרה לי דבר כזה? שכח השבת, שכחתי שבת. אני ברוך השם, בן 50, בחיים שלי לא קרה, שכחתי ששבת. קרה דבר כזה, אני יודע, נכנסתי לשירותים, אבל כזה דבר, להתקשר בשבת? אלוקים יצילנו, איך התדרדרתי? איך דבר כזה? הוא פשוט מזועזע מעצמו. יום שני נפתח הבורסה, הוא מתקשר לברוקר, אומר לו, מה נשמע שם? הוא אומר, שמע, וואחד מכה. עשית 900 אלף דולר. עלה בבת אחת, במפורט יוסף, עלה ל-900, קיבלת מיליון דולר. יש לך מיליון דולר למכור? הוא אומר, שמע, מיליון דולר לא רע. לא רע, מיליון דולר, שמתי 100,000. אבל עשיתי את זה בשבת. מה יהיה? הוא רץ לרב שלו, אומר, הרב, קרה משהו, צלצלתי בשבת, השם ירחם לא שם. מה עושים? אומר לו, קח מטוס, ותיסע לארץ ישראל ותביא קורבן חטאת. עולה לבית המקדוש, מגיע, קונה קורבן חטאת, מתוודה עליו, ועולה משלם 10,000 דולר על חטאת שמנה, במפורס יוסף זה עבירה שמנה, ומתוודה עליו, ושוחטים את הקורבן, ומתכפר לו ברוך השם, והכל בסדר גמור, יוצא החוצה, וברוך השם יש לו כפרה, ברוך השם, התכפר לו, כמה עלה הקורבן? 10,000 דולר, כמה עלה הכרטיס? 2,000, שמע, השקעתי 12, קיבלתי 990,000 דולר, לא רע עסקה. לא רע, אומר הפינקוס, ככה יוצאים מבית המקדש עם הרגשה כזאת, עשית עבירה וחיפרת עליה ב-10,000 דולר, אז מה זה עושה? שמע, בית המקדש מקום טוב, אתה יכול לעשות עבירות ולחפר עליהם. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אחריב את הבית הזה. למה אני אחריב את הבית הזה? אתה יודע למה? כיוון שעל ידי שיש בית המקדוש אנשים מחלילה, מבזים ומחללים ועוברים עבירות, אז הבית הזה הוא מערת פריצים. למה הוא מערת פריצים? כי אנשים חוטאים ואומרים יש להם ההגנה מבית המקדוש. אומר הנביא ירמיהו, המערת פריצים היה הבית הזה? מה אתה חושב? אתה תסתתר מאחורי בית המקדוש? תעבור עבירות, תגיד, יש בית מקדש לחפר? קילה הקדוש ברוך הוא את זעמו על עצים ואבנים, ולא קילה על עם ישראל. למה? אתה יודע למה? זה המעלה כדי שעם ישראל לא ירדרדר עוד יותר. כיוון שאם הקדוש ברוך הוא היה משאיר את בית המקדוש, אנשים היו ממשיכים לחשוב שאפשר לעבור עבירות ולכפר עליהם. רבותיי, אם ככה, למדנו כאן מדברי המגיד מדובנה. אמר הקדוש ברוך הוא, אם אני עכשיו חונך משכן, ישנה סכנה גדולה. מה הסכנה הגדולה? שאנשים יתחילו עכשיו, יגידו, יש בית מקדש, אפשר להקריב קורבנות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח את נדב ואביהו, סיבה כזאת, סיבה אחרת, עזרה, נכנסו שטויי יין, בלי בגדים, בלי נשים, בלי ילדים, כל מה שאתה רוצה. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, דע לך, בקרובה יקדש, אני לוקח מישהו בחנוכת המשכן. למה צריכים לקחת מישהו בחנוכת המשכן? אתה יודע למה? בגלל סיבה אחת. בחנוכת המשכן צריך מישהו להסתלק מן העולם, כדי להכניס מוירו ופחד. שאנשים לא יגידו, יש לי אחד השם, יש לי בית המקדוש. אני רגוע, יש לי מאחורי מי להסתתר. הבית המקדוש לא יהיה מערת פריצים, בית המקדוש יהיה מקום לפניו נעבוד בעירה ופחד, פחד ומוירו בעבודת השם. ואם חס וחלילה לא צריך הקדוש ברוך הוא לתת מכה כזאת כדי להחליט לנו מורה ופחד. רבותיי, עם אלה הדברים נחזור ברשותכם לתחילת השיעור ונראה דבר נפלא. כשאהרון שומע את זה, בקרובה יקדש והפני כל העם מכבד, מה כתוב בתורה? וידום אהרון. אהרון היה בשקט, וידום. מה זה וידום? כותבים רבותינו, היה מלשון דומם. צמח, אתה נותן לו מכה, אז העלים מתחילים לקמול. אתה נותן מכה לבהמה, היא צולעת. אתה נותן מכה לאבן, לא זזה. וידום אהרון, רבותה, היה במצב של דומם. עד כדי כך שמיד נגלה עליו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, יין ושחר על תש. אם הוא היה במראה שחורה בגלל מות הבן שלו, אז מה היה קורה? הקדוש ברוך הוא לא היה נגלה עליו, אין השכינה נגלית אלא מתוך שמחה. פירוש דבר, הוא היה דומם, בחוץ לא ראית עליו כלום. מה מונח כאן? וידום אהרון. רבותיי, אני רוצה לומר חידוש עצום. אם אמרנו, הבאנו את דברי רבנו מחיי, כמו שהעולם נברא בדין וברחמים, אבל בתחילת בריאת העולם, הקדוש ברוך הוא ברא אותו לא בדין וברחמים. במה הוא ברא אותו? בדין. בראשית ברא אלוקים, אומרים חז"ל, בראשית תחילת הבריאה, רצה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין. ראה שאין העולם מתקיים, הלך וצירף לזה מידת הרחמים. פירוש דבר, בהתחלה נברא עולם במידת הדין.
אומר רבינו בחיי, הקדוש ברוך הוא גם ברא את העולם בצירוף של מידת הדין ומידת הרחמים. רבותיי, כתוב 32 פעמים אלוקים ברו את המשכן חכמי לב, אומר רבינו בחיי, שידעו לכוון את השמות של הקדוש ברוך הוא. לקח הקדוש ברוך הוא את בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה שמייצג את מידת הרחמים, ואיתו עולייה בן אחי שמח למטה דן שמייצג את מידת הדין. רבותיי, מלמדים אותנו רבותינו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם במידת הדין. בעולם מידת הדין לא מדברים. מידת הדין זה מידה של שקט, לא מדברים בדין. מאיפה אנחנו יודעים שלא מדברים בדין? בגלל שהגמרא אומרת לנו במסכת מנחות בדף חטט, בשעה שעולו מוישה למרום מצאו לקדוש ברוך הוא שיושב וקושר כתרים לאותיות. משה רבינו עולה למרום ורואה את הקדוש ברוך הוא קושר תגים, עושה כתגים לאותיות. שאל אותו, מי מעכב בעדך? בשביל מה אתה צייר לתורה? בשביל מה אתה מוסיף לזה? אמר לו, עתיד לעמוד אדם אחד בעולמי ועקיבא בן יוסף שמו, ועתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ וכל תג ותג תילי תילים של הלכות. אמר לפניו ריבונו של עולם, תראה לי אותו. אמר לו, חזור לאחוריך. הלך וישב, איפה הוא ישב? בסוף כמה שורות? שמונה שורות. והיא ביום השמיני, הוא חזר לשמונה שורות, ולא היה יודע מה הם אומרים. תש כוחו של משה רבינו, כיוון שהגיע לדבר אחד, אמרו לו תלמידיו, רבי, מיני לך זה? מאיפה אתה יודע את זה? אמר להם, הלוך אלה מוישי מסיני. נתיישבה דעתו של מוישי רבינו. חזר ובא לפני הקדוש ברוך הוא ואומר לפונו, ריבונו של עולם, יש לך אדם כזה ואתה נותן תורה על ידי? מה אמר לו? שתוק! כך עלה במחשבה לפניי. אמר לפניו, ריבונו של עולם, הראתני תורתו, הרי נסחרו, תראה לי את השכר שלו. אמר לו, חזור לאחוריך. חזר לאחוריו, ראה ששוקלים בשרו במקולין. אמר לפניו, ריבונו של עולם, זו תורה וזו שכרה. אמר לו, שתוק! כך עלה במחשבה לפניי. שואל השלה הקדוש ואחריו הגרו, מה זה שתוק? כך עלה במחשבה לפניי. אמר הגאון מווילנק, תקדים אותו השלה ואמר, רבותיי, אמר לו הקדוש ברוך הוא, רבי עקיבא שייך לעולם של עולו במחשבה. איזה עולם עלה במחשבה? מילת הדין. רצה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין, ראה שמידת הדין, העולם לא יעמוד בזה, צירף לזה את מידת הרחמים. הקדוש ברוך הוא מעוניין שהעולם יהיה בדין. הקדוש ברוך הוא מעוניין שהעולם יעמוד בדין. רק הוא רואה שאנשים לא עומדים בזה, אז הוא מצרף לזה מידת הרחמים. אומר השלה הקדוש, מוישה רבינו שאל, ריבונו של עולם, זו תוירו וזו סחורו, ככה צריך לייסר את רבי עקיבא שסורקים את בשרו במסריקות של ברזל. אומר לה הקדוש ברוך הוא, שתוק, אתה שייך, רבי עקיבא שייך לעולם של שתיקה. בראשית אומרת הגמרא במסכת ראש השנה, נא ממיימר, העולם נברא בעשרה מאמרות, סופרת הגמרא, אין עשרה. אומרת הגמרא, בראשית נע ממאמר. בראשית זה אמירה. ברגע שאתה מתחיל בלבן שלפני הבראשית, הלבן שלפני הבראשית זה השתוק, אין בזה שום מילים. לשם שייך רבי עקיבא, רבי עקיבא מגיע משמה. רבותיי, בעולם הזה יש שתיקה, בעולם הזה לא מדברים, בעולם הזה יש דממה. למה? כי אלה שייכים למידת הדין. אם ככה רבותיי נוכל להבין, אם חז"ל הקדושים אומרים לנו שהמשכן הוא בתבנית של העולם, הקדוש ברוך הוא עשה את המשכן בתבנית של העולם, אם הקדוש ברוך הוא עשה את המשכן בתבנית של העולם, אז בראשית ברא אלוקים, מתחילים את המשכן באלוקים. מה זה אלוקים? דין. אז חייב מישהו למות ביום הזה. יחדש הבית במיודעיו של מקום, בכבודי יקדש. הבית הזה חייב להתקדש. למה? כי המשכן הוא בתבנית העולם. אם המשכן הוא בתבנית העולם, אז בראשית ברא אלוקים חייב להיות דין. אומר לו מוישה רבינו, תדע לך, הם גדולים ממני וממך. למה הם גדולים ממני וממך? כי אנחנו שייכים למידת הרחמים. הם זכו לקחת אותם כמה? כי הם שייכים למידת הדין. אז הם גדולים ממני וממך. אז מה הוא אמר? וידום אהרון. מה זה וידום אהרון? שקט. הוא לא מדבר כלום. למה? כי במקום של דין לא מדברים. דין שייך עוד לפני בראשית ברא, שם לא מדברים שום דבר, זה שייך למידת הדין. כותב רבינו בחיי, כי בהכתרת הקטורת משכו עליהם נדב ואביהו את מידת הדין, ועל דרך הקבלה תבין חטא ממה שאמר הכתוב, וישימו עליה, ולא כתוב וישימו עליהם, היה שתי מחתות. למה כתוב וישימו עליה?
ובקורח ועדתו כתוב, ויתנו עליהם אש וישימו עליהם כתורת, ועוד הזכירו נטעתם עליה כתורת כמילת עליה תרמוז למידת הדין. והכתוב הודיענו מחשבתם, וידוע כי הכתורת מושכת דין, שנאמר ישימו כתורה באפיך, אפיך זה מושך הרון אף. כתורת באה להשתיק את מידת הדין, כמו שאומר הזוהר לשק חרוקזה, וכתורת לשון התקשרות, ותרגום המילה ותקשור על ידו שני, ותקשור וקטרת, ומתוך ההתקשרות ההיא באה שפע המשכה ממעלה למידת הדין, וממידת הדין יבוא השפע למקטיר, והמקטיר למידת הדין אין ראוי לו שיכוון, אלא לשם המיוחד לבדו. ונדב ואביהו טעו אחר מידת הדין, ולא אומר, ולא כיוונו לשם המיוחד לבדו, אלא למידת הדין לבד. אם ככה רבותיי יוצא, שבאותו רגע שהם עשו את המעשה הזה, הם משכו עליהם את מידת הדין. אם משכו עליהם את מידת הדין, רבותיי, בדין זה שייך לרבי עקיבא. רבי עקיבא הוא שתוק, זה המידה שלו. יוצא שדווקא נדב ואביהו, ביום של חנוכת המשכן, ביום של בראשית בור אלוקים, עוד לפני שיש לך את העולם כולו, העולם נברא באלוקים, אמר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, הווה יודע שמה? שהם יילקחו מן העולם. למה יילקחו מן העולם? כיוון שהם שייכים למידת הדין. ממילא, בשעה שאנחנו נמצאים, בשבת פרשת שמיני, ביחד עם פרשת פרה, ידוע לכולם שפרה ושמיני מתחברות ביחד, יש להם חיבור נפלא, בדרך כלל שמיני מגיע לאחר הפסח. פורו, מה זה פורו? פרה זה חוקה חקקתי, זה רק גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. בפרשת פרה ביחד עם שמיני, עם וידום אהרון, זה דבר שלא מובן. לא מובן מה נלקחו נדב ואביהו, תסביר ככה, תסביר ככה, תסביר ככה. ההסבר שייך לשתוק. רבי עקיבא, אתה מבין למה סרקו את בשרו במסרקות של ברזל? אתה יכול להבין למה סגלו את בעלו במסקולין? אתה מבין? אומר לו מוישה רבינו, ריבונו של עולם, זו תורה וזו שחרה, הבן אדם שעתיד ידרוש על כל קוץ וקוץ וכל תג ותג, תילי תילים של הלכות, ככה עושים לו? ריבונו של עולם, ככה הנהגה? אמר לה קדוש ברוך הוא, שתוק! כך עלה במחשבה לפניי. רבי עקיבא הוא מהיחידים ששייכים לעולם ההוא, עולם ששייך לעולם הדין, שאין לו כניסה לדיבור, דיבור לא שייך לשם. שם רק נכנסים בעולמות גבוהים, שרק מחשבה נמצאים שם. אם ככה אומר לו משה רבינו לאהרון, תדע לך, חשבתי שאני אזכה לזה, חשבתי שאתה תזכה לזה, לא אני ולא אתה, כי אנחנו לא שייכים לזה. למי זה שייך? שייך לנדב ואביהו, הם גדולים ממני ממך, הם שייכים לרבי עקיבא וחבריו. רבי עקיבא למידת השתוק, שמע את זה אהרון וידום אהרון. נכנסים בעזרת השם לשבת, מברכים חודש ניסן, קוראים פרה, כותב המשנה ברורה, ברגע שקוראים בתורה פרשת פורו, יש לנו תפילה מהקדוש ברוך הוא שיערה עלינו רוח ממרומים, ונזכה בעזרת השם לטהרה בשבת זו, ונזכה כולנו בעזר השם לביאת גואל צדק ומהרה בימינו, אמן ואמן.